זה הזדמן שכתבתי משהו, מה, ואמרו לי, מה זה מעבלה? איפה מעבלה? חבר'ה מהצבא, חבר'ה מהטכניון, חבר'ה מהתיכון. לא, אמרו לי, אף פעם לא אמרת שהיית במעבלה. ואז שמתי לב שהרבה אנשים כמוני, ביניהם יושבים פה, שהיו במעבלה, לא דיברו על זה, המשכנו על זה. אז אמרתי, יאללה, מקימים פרויקט לאומי, לא אישי, לא פרטי, לא מקומי, לאומי, להנצחת המעברות עצמן, ויותר חשוב, אנשיהן. כשאני אומר אנשיהן, אני מתכוון גם לעולים וגם לקולטים. כי המעברות, נכון להיום שאנחנו רואים את זה, תחשבו על פסיפס ענק, שכל אחד מאיתנו הוא אבן בפסיפס הזה. עם המרקם שלה, עם הצבע שלה, עם הפינות שלה, כל אחד מאיתנו הוא אבן. ואנחנו אוספים את הסיפורים של אנשים שהם במעברות, מתעדים. עשינו פרויקט משותף עם הפרויקט הרב דורי, ועשינו גם עם טרסה, עם המתעדים. אנחנו מחפשים שיתופי פעולה בקיצור, כי אנחנו לא נספיק. האויב הכי גדול שלנו הוא הזמן. כי גם אנחנו, אני הייתי ילד שהגעתי בין 4-50 למעברה, מזלי, זכיתי בזיכרון טוב, אני זוכר טוב. אבל יש אנשים שלא זוכרים. אז אנחנו רצים כמו משוגעים. לכן, בערב הזה אני מבקש שאתם תשמעו את הסיפורים, אני מבקש שתחשבו על שני דברים. אחד האנשים במעברות שהיו ורוצים לספר את הסיפור שלהם, להנציח אותו. שניים, אנשים שהתנדבו לתעד, לקבל את הסיפור.